אהלן חברים, תמיר פיבונאצ'י טריידרס כאן עם המהדורה השבועית של טופ סטוקס לשבוע הקרוב, סטאפים מאוד מעניינים. נשארו איתי, הפעם אנחנו בקופנגן, תאילנד. אז עונת הדוחות נכנסת להילוך הגבוה ביותר השבוע הקרוב, כל הגדולות מדווחות, זה מתחיל בשלישי, רביעי, חמישי, כולן מדווחות, אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו צריכים לנהל סיכונים. אנחנו לא יודעים איך השוק יגיב לדוחות של כל אחת ואחת מהגדולות הללו, וזה לא משנה, כמו שאני תמיד אומר, זה לא משנה מה אנחנו חושבים על כל חברה, זה לא משנה איך אנחנו חושבים שהדוח צריך להיראות, או איך שהשוק צריך לקרוא אותו. מה שחשוב זה איך השוק קורא אותו ואיך השוק מגיב, אבל אנחנו מתכוננים עם המניות הבאות, לשבוע מסחר מאוד מעניין, בחרתי כאן, כמו שאתם יודעים, אני כל סופש עובר על בין 500 ל-600 מניות, בוחר את הסטאפים הטובים ביותר לעניות דעתי ולפי איך שאני רואה, כמובן בעזרת ה-FTI ורז'ן 5, עוזר לי לראות דברים בצורה נקייה יותר, Airbnb. אנחנו מחכים להמשכיות, לקחנו Airbnb ביום שישי האחרון בדיסקורד, בפיבונאצ'י טריידרס דיסקורד, פריצה מדהימה, 5.3% למעלה. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לראות המשכיות. אנחנו נמצאים מעל האזור הצהוב, מעל הבאי, מעל הקו הירוק, בתוך תעלה עולה, ככה Airbnb נראית בשבועי. אנחנו מגיעים פה לאזור התנגדות חזק מאוד, אזור התנגדות של ה-150, 151. אם אנחנו מסתכלים שמאלה, זה אזור שהיה תמיכה חזקה, נשבר, ומאז יולי האחרון Airbnb מנסה כל פעם מחדש לפרוט אותו. ואם אתם סוחרים לפי תבניות, כוכבית, תבניות לא קיימות במסחר, אבל אם זה עובד לכם, תמשיכו עם זה. מה אנחנו רואים? רואים פה ראש כתפיים הפוך, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות כרגע זה לקחת פיבונאצ'י, ופיבונאצ'י יראה לנו שמעל 152 אנחנו הולכים לכיוון 165 בשבועי. יש לנו עוד זמן לדוחות של Airbnb. עוד מניה מאוד מאוד מעניינת עם סטאפ מדהים שלקחנו לונג ביום שישי האחרון, גם בדיסקורד פיבונאצ'י טריידרס, כל הלינקים נמצאים בתיאור של הסרטון הזה. פריצה מאוד מאוד יפה, אם אתם זוכרים את הסרטון של שבוע שעבר ואת הסרטון של לפני שבועיים, אנחנו מחכים ש-ALLY תפרוץ את ה-35.70, והנה השבוע זה קרה, ולכן הסבלנות משתלמת, השבוע זה קרה, ואנחנו כרגע נמצאים בלונג. איפה שמים את הסטופ? שאלה מצוינת שאנחנו תמיד שואלים את עצמנו, ולכן ה-FTI בא לעזור לנו. למה ורז'ן 5? כי כל יום או יומיים מעדכנים את ה-FTI שיהיה מדויק יותר, בין אם זה ברמות הפיבונאצ'י, בין אם זה בתעלות שמבוססות על פיבונאצ'י, בין אם זה בריסק מנג'מנט, בין אם זה בבאי ובסל, כדי שכל מה שאנחנו נצטרך לעשות זה פשוט להסתכל על המניה ובעזרת ה-FTI להחליט האם שווה כניסה או לא. AVTR, אנחנו מחכים, כמו שאתם רואים פה, יש לי התראה. תשתמשו בהתראות, וככה לא צריך לעקוב כל יום, כל היום אחרי מאות מניות, שמים התראה, שלום על ישראל, ואנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו מחכים לפריצה מעל ה-23.60. כרגע, יום שישי האחרון, המניה ירדה, פתחה בגאפ, סיימה איפשהו באמצע, יש לנו גאפ לסגור, נחכה לנגיעה באזור הצהוב, ואז באונס כלפי מעלה. CX גם מאוד מאוד מעניין, הגיע לאזור התנגדות. תמיכות והתנגדויות, חברים וחברות, תמיכות והתנגדויות. כל שאר הפאטרנים, דגלים, כפיות, ספלים, head and shoulders, כל מיני דברים כאלה, זה פשוט לא קיים. זה לא קיים, אם זה עובד לכם מצוין, לדעתי זה לא קיים. זה מי שרוצה לראות, יכול לראות כל מה שהוא רוצה. תמיכות, התנגדויות, פריצות ושבירות. CX, אנחנו מחכים לפריצה מעל ה-840, ככה זה נראה בשבועי. אפשר לקחת פיבונאצ'י, מעל 833, מעל 840, יש לנו פה את ההתראה, ואנחנו נראה המשכיות לכיוון 924, פיבונאצ'י, קווי מגמה שמבוססים על פיבונאצ'י, נותנים לנו את הדרך
של תנועת המחיר לעתיד. כל שאר האינדיקטורים שיש לנו פה עוקבים אחרי מחיר. הם עוזרים לנו לראות מאיפה המחיר בא. לראות מאיפה המחיר בא, כולנו יכולים להסתכל שמאלה ולראות שהמחיר במקרה הזה של CX היה ב-6, ועכשיו הוא ב-8.20. אני לא צריך קווים שיראו לי מאיפה המחיר בא, אני צריך כלי שיעזור לי להחליט בצורה הטובה ביותר, היעילה ביותר ומושכלת ביותר, לאן המחיר יכול לבוא מפה, לאן המחיר יכול להמשיך מפה, ולכן יש לנו את ה-FTI ורשן 5. בעיקרון, אם אתם סוחרים מקצועיים, ממולחים, שיודעים מה אתם עושים, אפשר גם להסתכל על זה ככה. יש לנו גם פה את הפאץ' הזה שמוסיף לנו עוד קווי מגמה בשביל להיות מדויקים יותר, כל מה שצריך לעשות, פיבונאצ'י, אם אתם יודעים להשתמש בפיבונאצ'י וקווי מגמה מצוין, יש לנו גם את הקווי מגמה של פיבונאצ'י שעכשיו יכולים לעזור לנו להחליט לאן מחיר לך מכאן. השאלה עכשיו, פריצה מעל האזור הזה, אנחנו נגיע ל9 ו9.5, והשאלה הגדולה זה איך מנהלים את הסיכונים, ובמקום כל הסיפור הזה לחפש איפה הסווינג לואו, איפה הסווינג היי, האם משכתי את הפיבונאצ'י כמו שצריך? לחיצת כפתור אחת, ה-FTI ורשן 5 נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים. דיסני, יש לי פה שתי התראות, במידה ואני אפספס את ההתראה של פריצה של 96, תהיה לי התראה לקראת 98, אז כמו שאתם מבינים לי נכון, אני מחכה לפריצה מעל 96, ואז ניכנס, אני ניכנס לדיסני ללונג, גם בשבועי זה נראה ככה, 96, כל האזור הזה היה אזור תמיכה, נשבר, ועכשיו חוזר לבדוק אותו. בוא נראה פריצה יומיים שלושה מעל האזור הזה, ואפשר להתחיל להיכנס ללונג. איפה שמים את הסטופ? בשביל זה יש לנו את הקו הירוק הזה, שעוזר לנו, זה הסטופלוס שלנו. לא צריכים לחשוב יותר מדי. הסטופלוס הזה מחושב, והוא נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים. eBay. לדעתי עדיין מוקדם, אבל היא אצלי במעקב. למה? כי ביומי היא מנסה לפרוץ את העלה יורדת, היא קיבלה איתות קנייה, אבל היא עדיין נמצאת בתוך האזור הצהוב. האזור הצהוב הזה זה אזור תמיכה והתנגדות, זה אזור מאוד מסוכן. לסחור ברגע שהמחיר נמצא בתוכו, אנחנו לא סוחרים, אבל אנחנו מחכים להמשכיות, ולכן יש לי פה התראה מעל 43.20, גם ביומי, גם בשבועי, אפשר לקחת גם פיבונאצ'י, בשבועי, ואנחנו רואים שמעל 42.80 אפילו, בשבועי אבל, פה נחכה יום, יומיים, סגירה מעל 42.80, ולכן יש לי פה את ההתראה. גרופון, GRPN, גם אנחנו רואים פה, קודם כל בשבועי, תמיד לעשות זום אין, זום אאוט, בשביל לקבל נקודת מבט טובה יותר ונכונה יותר על תנועת מחיר. אסור לנו להתעקע על טיים פריים אחד, על אינטרוול אחד, כמו לזה שאתם רוצים, אסור להתעקע. תמיד אנחנו צריכים לעשות זום אין, זום אאוט, במקרה הזה, אם אנחנו סוחרי סווינג, אנחנו צריכים להסתכל על הדיילי, ואנחנו כמובן צריכים להסתכל על הוויקלי, ולקראת סוף חודש, מה שאנחנו נמצאים כרגע, אנחנו צריכים גם להסתכל על המאנטלי. אז אם אנחנו מסתכלים על גרופון, קודם כל ברמה החודשית, אנחנו רואים שהיא מנסה לפרוץ את ה-14-17, מעל זה אנחנו נלך ל-16-50. יש לנו עדיין זמן עד לדוחות של גרופון. בשבועי, סליחה, בואו נוסיף גם פה את ה-FTI, ונוכל לראות שהוא עובד בעצם על כל מסגרות הזמן, על כל דבר שהוא. ה-FTI נותן לנו כל מה שאנחנו צריכים. ואם נסדר אותו שנייה, אנחנו נראה שהוא בהחלט נותן לנו כל מה שאנחנו צריכים. יש לנו פה קו מגמה, אנחנו נחכה לפריצה מעל 15-13 ביומי. אפשר להתחיל להיכנס לאט לאט, מעל 14-10 בשבועי. הוא פה נראית ככה. כמו שאנחנו רואים, גרופון בשבועי מעל 13.65, אני אחכה מעל 14.20, מעל האזור הזה, ואז נתחיל להיכנס. כמובן שכל מה שאתם רואים פה זה על דעתי בלבד,
שום דבר שנאמר בסרטון שלי או בכלל בערוץ הוא אינו ייעוץ פיננסי. זו דעתי בלבד. סוף היום, אחריות שלכם לעשות בדק בית, לראות האם הסטאפים שאני מציג כאן מתאימים להלך הרוח שלכם, מתאימים לשיטה שלכם. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, וזה בסדר גמור. בכל מקרה, מה שאתם כן יכולים לעשות זה פשוט ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב, ולהעביר את הפעמון להכל, שלא תפספסו אף סרטון ואף לייב. כמו שאתם יודעים, אנחנו עולים ללייב כל יום מסחר, 8:30 בבוקר לפני, לפי שעון ניו יורק, שעה לפני הפתיחה, אנחנו מתחילים להתכונן ליום המסחר הבא. שאלות, תשובות, בקשות שלכם, אז להעביר את הפעמון להכל. ג'טס! תעודת הסל שעוקבת אחרי מניות התעופה. אני רוצה לראות שבשבועי היא תצליח. היא כרגע נמצאת בתוך האזור הצהוב, בתוך מגמה יורדת מאוד מאוד חזקה, אבל כמו שאתם רואים, יש לי פה, ב-1976, 1980, יש לי התראה, כי אני רוצה לראות פריצה מעל האזור הצהוב הזה, לפחות יומיים שלושה, מעל האזור הצהוב הזה, גם פה יש לי את ההתראה, מעל 1943, אני לא ישר אכנס, אני אחכה יום, יומיים, אפילו שלושה, לראות שהאזור הזה של 19.5, שהוא אזור התנגדות מאוד חזק, אני רוצה לראות אותו שהוא מחזיק תמיכה. מלי, עוד מניה מאוד מאוד חזקה, לקחנו לונג ביום שישי האחרון. בדיסקורד, ממש לקראת סגירה, כי ראינו שמלי סוגרת נר חזק מאוד של יום שישי, היא נראית טוב מאוד בשבועי, המשכיות מעל 1800 ואנחנו נראה 2000 בשבועי, 1900 ביומי ואחרי זה 2000, אז מלי גם במעקב, לא במעקב, היא כבר, אנחנו בתוך פוזיציה במלי. אולטה, משהו פה צריך לקרות, מחזיקה כבר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 נרות, 8 נרות, חבר'ה, 8 זה לא רק חנוכה, 8 זה גם מספר פיבונאצ'י, פריצה מעל 500, ואנחנו נראה 540 ואפילו 580 בשבועי, ככה היא נראית ביומי, המשכיות מעל 500, יש לנו עוד 511 ו-521, איך ננהל את הסיכונים? אני רוצה להגיד פשוט מאוד, אבל זה לא פשוט מאוד. יש לנו פה את האזור הצהוב, יש לנו את הקו הירוק, ולפי זה אנחנו מנהלים את הסיכונים. וכמובן שכל הלינקים, גם ל-FTI, וגם אם אתם רוצים להפוך לסוחרים מקצועיים, רווחיים, שלא מחפשים את ההזדמנות החד פעמית הזאת, שלא מגיעה גם ככה אף פעם, אם אתם רוצים לקחת את זה כמה צעדים קדימה, הצטרפו אליי, אני יודע מה אתם עוברים, הייתי שמה, יש ימים שאני אפילו עדיין שמה, יש לי ימים אדומים, יש לי שבועות אדומים, והחבר'ה בדיסקורד, הנבחרת שלי בדיסקורד, יודעת, אני מפרסם גם הפסדים, גם רווחים, גם ימים טובים וגם ימים לא טובים, אבל אם אתם רוצים להיות תלויים אך ורק בעצמכם, כל מה שאתם צריכים זה ללמוד. ואם אתם מחליטים ללמוד ממני, אני מבטיח לכם, כאן, קבל עם ועולם, על גבי היוטיוב, שאתם תקבלו ממני את כל התמיכה ואת כל הגב, גישה לכל החיים. זה לא סיימנו את הקורס, תודה שלום להתראות. כשמסיימים את הקורס, אנחנו רק מתחילים, הדרך שלנו ביחד רק מתחילה. אנחנו נעבור ואנחנו נשאל שאלות ואנחנו נלמד ואנחנו נתמוך. עד ואני לא אעזוב אתכם, ואתם יכולים לשאול הרבה מאוד תלמידים שלי, שאם אני לא שומע מהם תקופה, אני מציק להם. מה קורה? איך הולך? בוא נעשה שיחה. כדי שאתם תדעו לקחת את הדברים האלה בידיים ולהיות מקצועיים. אחרונה חביבה, ויקטוריה סיקרט, VSCO, זה הטיקר, אנחנו עדיין נמצאים מתחת לקווי מגמה יורדים, אנחנו נמצאים בסוג של משולש מתכנס, אנחנו נמצאים מתחת לאזור מחירה בשבועי,
אבל האזור הצהוב מחזיק יפה, אני רוצה לראות פריצה מעל 29 בשבועי, אני רוצה לראות את הפריצה מעל האזור הצהוב ביומי, ואז אנחנו נחליט האם VSEO שווה להיכנס ללונג או לא. זה שיש לנו איתותי קנייה ומכירה, זה לא אומר שאנחנו פועלים באופן אוטומטי, אבל ה-FTI version 5, גרסה 5, עוזרת לנו לקבל החלטות מושכלות, חכמות ומהירות יותר, בלי להפעיל את הרגש יותר מדי. שוב תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני מקווה שנהנתם. אם כן, לייק, סאבסקרייב, ולא לשכוח להפעיל את הפעמון להכל, כי אנחנו עולים ללייב כל יום, 8:30 בבוקר, מתכוננים ליום המסחר הבא. עד אז, שמרו על עצמכם.